ערב טוב, מה יש לך להגיד לנו על ההתחדשות של האפליקציות וכל התוכנות וכל התוכנות למיניהם? כמו פייסבוק, סנאפצ'אט וכל אלה? כן. שאם אתה מקבל את המוצר בחינם, את האפליקציה, אז לא האפליקציה היא המוצר. אוקיי. אתה המוצר. לא אפליקציה, אתה המוצר. אבל תן דוגמה. כי אתה משתמש בה. אבל תן לנו דוגמה. אתה גורם לה לפעול, לא היא לך. אוקיי. אתה נכנס אליה, מדליק אותה ומפעיל אותה. כן. ומשתמש בה. אוקיי. לא היא מפעילה את עצמה. אבל תיתן לנו דוגמה, מה למשל? כמו נגיד, עכשיו היא תראה לי פרסומת. של מה? אני נגיד אוהב סקטבורד. אוקיי. וזה יראה לי פרסומת של ילד על סקטבורד. כן. עם נעליים לסקטבורד, חליפה, מגנים, גלגלים איכותיים. אז זה יראה לי גלגלים, סקטבורד, חליפה, אוקיי. כל מיני. כדי שאני אוריד את האפליקציה ואני אהיה המוצר. במקום שהאפליקציה תהיה המוצר. יפה. ומי נהנה מכל זה? ומי מרוויח מכל זה? על האפליקציה מרוויח מכל ומה זה. ומה זה נראה לך הגיוני או לא? גם לא. אתה אמור להרוויח. וכשאני רואה את הפרסומת, זה יוצר לי בובה מ... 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 המחשב יוצר לי בובה שלי, והוא חיכון. קולט מה אני אוהב. הוא עוקב אחריך כל הזמן? הבובה הזו? כל פעם שאני אראה פרסומת, בונים לי בובה חדשה. ומה הבובה? רואים אני אוהב את המשקפיים האלה, אז זה יראה לי משקפיים. רואים אני אוהב את הטרקטורון הזה, אז זה יראה לי טרקטורונים. אוקיי. וואו. ולסיום? וככה אתה הופך להיות המוצר. אז תבדקו את עצמך. אם אתה מקבל בחינם, אתה המוצר. אז מה המסקנה שלך? מה לעשות? מה כדאי? איך לברוח מזה? איך להרוויח מזה? לברוח מזה לפעמים. לפעמים זה מעצבן. זה פתאום בא לך. זה רודף אותך. אז מה עושים? אין מה לעשות עם זה. זה קשה. זה או לוותר על האפליקציות, או להמשיך לחיות עם זה. נכון. או להמשיך לחיות עם הדברים האלה, או לוותר על האפליקציה. אז זה הפתרון. כן. אוקיי. כל הכבוד. כל הכבוד, ביי.